בסדר, כולם מוכנים? כן, שאלה, אלקי. יולי, ניצחון ראשון בקריירה בלייב ראבר, משחק מרגישה? משחק מעולה, באמת שיא ההתרגשות, אבל מצד שני גם יודעת שזה רק משחק ראשון, וזה גם משחק ראשון של המפגש, אז יש לי עוד הרבה עבודה השבוע. מערכה שנייה, הייתה איזושהי ירידה, אחר כך מערכה שלישית, פתאום היה איזשהו שינוי גדול מאוד, מה גרם שם לשינוי הזה הגדול אצלך? כן, לא התחלתי טוב את המערכה השנייה, הייתי הרבה אפס דאון, אבל אני לא חושבת שהעלייה שלי התחילה בסט השלישי, זאת אומרת, כבר בסט השני גם חזרתי היה צמוד, ופה ושם החטאתי יותר נים, והיה לצאת מזל, אז הפסדתי, אבל הפסדתי את עצמי בסט השלישי, ואני שמחה שהייתה את הפעם. שאלה לגבי הקהל, יותר מלחיץ או פחות מלחיץ? הקהל מדהים. אני אפילו לא אתחדר את זה במילים, אני גם שפה ושם זה או לטעויות וכאלה, זה בסך הכל הם מאוד מאוד עוזרים, ואני מקווה שיבואו עוד יותר אנשים בימים הבאים. קהל מדהים. ניצחון הכי גדול בקריירה? לא הכי גדול מבחינת דירוג, אבל אני חושבת שאחד החשובים, כן. גילי, שאלה לגבי הסיבות, אבל אני אתן עם שחר, המשחק היום יהיה מקווים שלנו לעשות הכל בלבד. זה אימון חשוב בשבילכם, אתם מרגישים פה כמה תמוכות היום בזה? כן, התאמנו, לא יצאנו לשחק במשך השנה, אבל התאמנו הרבה בימים האחרונים, וכן, אני עדיין, הקפטן צריך להחליט מי יעלה. את רוצה לעלות? אני חושבת שמשחק עם שחר היום יעזור? כן, בטח, זה יהיה עוד אימון, וגם ככה מצב של משחק שזה הרבה יותר מימון. אבל כן, בסך הכל אנחנו משחקות טוב ביחד ויש לנו חיבור טוב. את חושבת שאת יכולה לקחת מהמשחק הזה משהו הלאה להמשך של הקריירה, להמשך השנה? משהו הלאה להמשך הקריירה, להמשך השנה הלאה. כן, אני לומד מכל משחק בסך הכל, ואני בטוחה שם בערב אני, תומר וליאור גם נדבר על זה. אבל כן, בהחלט. אבל שוב פעם, זה משחק שלא דומה לשום משחק אחר שאני משחקת, לשום תחרות שאני משחקת במשך השנה. אבל כן, בהחלט. יש כבר מחשבות על מחר, או שאנחנו עדיין... לא, אנחנו עדיין בהיום, שחר עולה עוד מעט, יש לנו זוגות, אז עדיין לא. עוד מוקדם. שאלות? תומר? אני חושב שהניצחון שלך גם יעזור קצת לשחר? כן, אני בטוחה שהיא מעדיפה לעלות שזה 1-0 לנו ולא להם, זה נותן יותר רוגע וביטחון, אבל בשום קשר הולכת לתת את ה-100% שלה ואני יכולה לעשות את העבודה. תודה רבה. סיבת עיתונאים הבאה.